כולם, הפעם אני רוצה לדבר קצת על הנושא של גיהנום וגן עדן, ואני רוצה להסביר איפה נמצא הגיהנום, ובעצם מה בן אדם צריך לעשות כאשר הוא מרגיש שהוא בגיהנום. האדם מרגיש שהחיים שלו זה גיהנום, והשאלה היא זה בעצם איך האדם יכול לצאת מהגיהנום. אז קודם כל, כמובן שהתשובה לשאלה איפה נמצא גיהנום היא בתוכך. רוצה לדעת איפה נמצא גיהנום? תסתכל פנימה, שם נמצא גיהנום. גם גן עדן נמצא שם, אבל גם גיהנום נמצא שם. ואני אסביר למה. גיהנום פירושו מקום שמרגישים רע. אם מרגישים טוב בגיהנום, זה לא גיהנום. בוא נקפוץ ישר לגיהנום. אם מרגישים שם טוב, גיהנום זה המקום שבו מרגישים רע. עכשיו, תחושת הטוב והרע של האדם תלויות בדבר אחד, והדבר זה הרצון העצמי של האדם. אם האדם רוצה את המציאות, טוב לו. אם האדם לא רוצה את המציאות, רע לו. זה הכל. איך שלא נהפוך את זה, איך שלא נסובב את זה. אתה רוצה את מה שקורה, טוב לך, אתה לא רוצה את מה שקורה, רע לך. ככל שאתה רוצה את זה פחות, טוב לך פחות, אתה רוצה את זה יותר, טוב לך יותר. ככה זה עובד. וממילא זה אומר שהגיהנום נמצא בתוך האדם. הרצון של האדם, זה שיש לאדם רצון שרוצה שהמציאות תהיה ככה ולא אחרת, זה עצמו הגיהנום. העונש על העבירות זה העבירות עצמה. מה זאת אומרת? המציאות שלנו היא טובה. מה זאת אומרת טובה? המציאות שלנו הכל אחד. הטוב והרע, שניהם ביטויים של אותה ישות. עכשיו, בן אדם שמבדיל בין טוב לרע, שאומר זה טוב וזה רע, את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, זה יותר טוב לי וזה פחות טוב לי, בן אדם שאומר את זה, זה נקרא שהוא עובר עבירה. הוא בעצם מתנגד לשכל האמיתי של המציאות. זאת אומרת, מצד האמת הכל אחד, ואתה מחליט להגיד שזה שונה וזה שונה. והעונש, העונש שבן אדם מקבל על כך שהוא מוציא לעז על המציאות, זאת אומרת שהוא לא מבין את המציאות כפי מה שהיא, איזה עונש מקבלים? זה עצמו העונש שלך. זה שאתה לא מבין את המציאות, זה עצמו העונש. זה שאתה אומר זה טוב וזה רע, מה, איזה עונש מקבלים על זה? שום דבר. זה עצמו שאמרת זה טוב וזה רע, זה עצמו העונש שלך. כי ככל שהאדם חי יותר בנפרדות, ככה הוא סובל יותר. כל הפחדים שיש לאדם בעולם, כל הפחדים מכל הסוגים, החל מהפחד להיפצע ועד הפחד למות ולא משנה, כל פחד, כל הפחדים בעולם נובעים מכך שאדם אומר זה טוב וזה רע. ככל שיש לאדם יותר הבדלים בין טוב לרע, ככל שאדם יותר מסוגל להסביר מה זה טוב ומה זה רע, ככל שאדם יותר חכם במרכאות והוא יכול להסביר שזה טוב וזה רע, ככה העונש שלו על החוכמה שלו במרכאות, העונש שלו זה החשיבה שלו. החשיבה השלילית, לאו דווקא חשיבה שלילית, החשיבה השקרית היא העונש על עצמה. זאת אומרת, אם אתה חושב בצורה שקרית ואתה אומר זה טוב וזה רע, זה עצמו העונש שלך. ואותו הדבר בדיוק לגבי, לדוגמה, נושא של, אמרנו נושא של פחדים, גם הנושא של רקנות קיומית. בן אדם שאומר זה טוב וזה רע, הוא תמיד ירגיש סוג של רקנות, הוא תמיד ירגיש שחסר לו משהו. למה? כי אם האדם היה אומר הכל אחד, אם האדם באמת היה חווה את המציאות ברמת החוויה שלו שהכל זה דבר אחד, ממילא לא היה שייך שהוא ירצה משהו מעבר למה שיש לו. אבל ברגע שהאדם אומר כי אם הכל אחד, אז אין מה לרצות מעבר, זה אחד, מה אתה רוצה מעבר? אין מעבר. אבל אם האדם אומר זה טוב וזה רע, אחד מהעונשים שלו זה שהוא תמיד רוצה שיהיה יותר טוב. לרצות יותר טוב זה עונש. שאומרים לבן אדם, תרצה להתקדם, תרצה להתקדם, בעצם מענישים אותו. כי במקום להסביר לו שהכל כבר טוב, בעצם מסבירים לו שהחיים רעים, שהוא צריך לרצות להתקדם. ומי שרוצה להתקדם בחיים, זה עצמו העונש שלו, הוא לא צריך... כשבן אדם רוצה להתקדם בחיים, הוא בעצם מקלל את המציאות, הוא בעצם אומר, המציאות לא מספיק טובה, אני רוצה להתקדם. וכאשר בן אדם רוצה להתקדם בחיים, זה עצמו העונש שלו. זה שאתה רוצה להתקדם בחיים ואתה לא מרוצה למה שיש לך, זה עצמו העונש שלך על החשיבה שלך שאומרת שצריך להתקדם בחיים. בכל מקרה, הגיהנום נמצא בתוך האדם, וכל רצון ורצון שיש לאדם זה עצמו העונש של האדם. מה זאת אומרת? כי אם האדם באמת היה מבין שהכל אחד, במילה לא היה שייך שהאדם יגיד את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, כי אם שניהם זה אותו דבר, אז מה שייך שאתה אומר את זה אני רוצה ואת זה אתה לא רוצה? אלא מה? אתה אומר לא, אז זה לא הכל אחד, זה ככה, זה יותר טוב וזה פחות טוב. יפה, עכשיו עשית פה טעות, אמרת זה יותר טוב וזה פחות טוב. איזה עונש מקבלים על הטעות? הטעות עצמה היא העונש. ברגע שאמרת זה טוב וזה רע, רצית את זה ולא רצית את זה, בזה עצמו הענשת את עצמך. למה?
כי הגבלת את הטוב שלך. זאת אומרת, גן עדן זה טוב אינסופי, שתמיד טוב. ברגע שאתה אומר זה טוב וזה לא טוב, בעצם הגבלת את הטוב שלך, אמרת זה יותר טוב מזה, ומילא הטוב שלך מוגבל רק לשם. הטוב שלך תלוי בתנאים, זה כמו בן אדם שהוא בן אדם חופשי, והוא מתנדב מרצונו לשים מזיקים ולהיכנס לכלא. ברגע שבן אדם אומר זה טוב וזה רע, הוא בעצם מתנדב מרצונו החופשי להיכנס לתוך הבית כלא. ובעצם מי שרוצה לדעת, יש שאלה שאומרת, צדיק ורע לו רשע וטוב לו, איך יכול להיות שצדיק ורע לו רשע וטוב לו? והתשובה לשאלה הזאת היא פשוטה. צדיק זה מי שטוב לו, ורשע זה מי שרע לו. המציאות שלנו היא מדויקת בצורה מופלאה. הצדיק, מי שרוצה לדעת מי זה צדיק, פשוט, למרות שזה לא משנה מי אתה חושב שצדיק, משנה אם אתה עצמך צדיק או רשע, מאוד פשוט, תבדוק אם טוב לך או רע לך. אם טוב לך, אתה צדיק, אם רע לך, אתה רשע. אבל יש פה כמובן רמת עומק מסוימת. הצדיק והרשע זה במינונים שונים. אתה רוצה לדעת עד כמה אתה צדיק? תבדוק עד כמה טוב לך. אתה רוצה לדעת עד כמה אתה רשע? תבדוק עד כמה רע לך. וכמובן שטוב ורע זה לא הכוונה מה נראה שטוב לך או רע לך, הכוונה איך אתה חווה את זה. זאת אומרת, יכול להיות בן אדם שסובל, שנראה שהוא סובל, שהוא חולה, אבל הוא טוב לו, הוא אומר בסדר גמור, מה שקורה טוב לי באותו מידה. ובן אדם כזה לדוגמה הוא צדיק, למרות שנראה שהוא סובל, אבל באמת טוב לו, אז הוא צדיק. אבל וככל שיותר טוב לו מבפנים, אז זה עוד יותר, אז הוא עוד יותר צדיק. אבל אם רע לו מבפנים, כי יש ארבע אנשים שיש להם הכל, נראה שיש להם הכל, אבל מבפנים רע להם, אז הוא רשע. והנושא הוא די פשוט. גיהנום זה כאן. מי שמתלבט איפה נמצא גיהנום, מה הכתובת, או מי שמפחד שמה יזרקו אותו לגיהנום, הוא צריך להפסיק לפחד. אף פעם לא יזרקו אותך לגיהנום, כי אתה כבר עכשיו נמצא בגיהנום. העונש שמאנישים אותך בגיהנום זה הרצונות שלך. כל רצון ורצון שיש לאדם זה עונש. הרצון של האדם מגביל את הטוב של האדם. ככל שיש לך פחות רצונות, ככל שהרצונות שלך פחות מוגדרים, ככה אתה חווה יותר תחושה של שלמות. עכשיו, כי יש חוכמולוגים שיגידו, כן, ככל שיש לי יותר רצונות, אני גם יכול להנות יותר מכל מיני דמיונות כאלה ואחרים. אבל זה לא נכון, כי אף פעם ההנאה היא לא שלמה. כשיש לך רצון, גם אם אתה ממלא אותו בשלמות, אף פעם ההנאה לא שלמה. תמיד אתה אומר, אני רוצה משהו יותר טוב, ותמיד אתה גם תפחד שיהיה לך פחות טוב, כי הטוב שלך מוגבל. זאת אומרת, העונש שאתה מקבל זה הרצון. הרצון עצמו הוא העונש של גיהנום. זה עצמו העונש שאתה אומר, אני רוצה, אני רוצה. זה עצמו העונש. ועכשיו השאלה היא, זה איך הוציא מגיהנום? והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה מה שנדמה. מי שרוצה לדעת איך לצאת מגיהנום, התשובה היא שכל מה שהוא צריך לעשות זה להבין למה הוא נמצא בגיהנום. אם תבין מה הסיבה שבגללה אתה בגיהנום, זה עצמו יהפוך לך את הגיהנום לגן עדן. משל למה הדבר דומה? לבן אדם שמשחק משחק והוא לא מבין את חוקי המשחק ולא מבין מה רוצים ממנו, והמשחק זה שמרביצים לו. זה המשחק. בן אדם לא מבין. אבל אם בן אדם היה מבין מה זה המשחק הזה, למה יש את המשחק הזה, מה הסיבה שיש את המשחק הזה, אז לא רק שאולי היה סובל במשחק, הוא עוד היה נהנה מהמשחק. העניין הוא שמי שרוצה לצאת מהגיהנום, דהיינו מי שרוצה להשתחרר מהסבל שיוצרים לו הרצונות שלו, כל מה שהוא צריך לעשות זה לנסות להבין למה אני רוצה את הרצונות שלי. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה שבגללה אני רוצה את הרצונות שלי? למה הרצון שלי, הרי הוא לא מחויב, הרי כמו שאני רוצה להרגיש טוב, אני יכולתי לא לרצות להרגיש טוב, אז במילה הייתי מרגיש טוב, וכמו שאני רוצה דווקא את הדבר הזה, יכולתי לא לרצות דווקא את הדבר הזה, ואז במילה הטוב שלי לא היה מוגבל. זאת אומרת, אם בן אדם, והנושא הוא פשוט, אם בן אדם יבין למה הוא נמצא בגיהנום, אני בא להגיד, לא אם בן אדם יבין למה כרגע הוא מרגיש גיהנום, למה אתה מרגיש גיהנום? כי יש לך רצונות. אבל אם תבין למה יש לך רצונות, אם תבין מאיפה נובעים הרצונות, איך באו הרצונות האלה? מאיפה באים הרצונות האלה? ולהגיד שהמציאות עושה את הרצונות זה לא פותר כלום. אוקיי, ולמה המציאות עושה את הרצונות? מה הסיבה הראשונה, הראשונה, הראשונה שבמנה נוצרים הרצונות שלך שגורמים לך להרגיש גיהנום? אם תבין למה אתה נמצא בגיהנום, זה עצמו יהפוך לך את הגיהנום לגן עדן, כי גיהנום זה המקום שבו סובלים בלי סיבה. אבל אם תבין מה הסיבה שבגללה אתה סובל, ולמה בלי סיבה, כי אנשים סובלים, יש להם רצון הם סובלים, אבל הם לא יודעים מה הסיבה שיש להם רצון, אז הם סובלים בלי סיבה. אבל אם תבין מה הסיבה שאתה סובל, דיינו תבין למה יש לך רצון, למה אתה סובל, זה עצמו יהפוך לך, זה עצמו, שתבין למה אתה סובל, זה עצמו יהפוך לך את הסבל ללא סיבה לאושר ללא סיבה. זאת אומרת, כי אז אתה תהיה מאושר בלי סיבה. בעצם זה שהבנת למה יש לך רצונות, זה עצמו יהפוך לך את הגן עדן, את הגיהנום לגן עדן. ושיהיה לכולם המשך יום של גן עדן אמיתי,
שבו אדם מבין את הסיבה האמיתית והפנימית והראשונה של כל דבר ודבר. תודה.